סולו בית ספר לעיצוב גרפי, לימודים אונליין. אנחנו מלמדים אונליין דרך האינטרנט, מקצועות הייצור גרפי, בניית אתרים, תקשורת חזותית ועוד. והיום אנחנו נראה לכם איך עושים את האפקט של מלל בתוך טקסט וסטרוק, הולך להיות מעניין. הסרטון מתאים לאנשים שיודעים קצת את תוכנת הפוטושופ, לא מתאים למתחילים. אז אם אתם מתחילים, אתם מוזמנים לצפות ולראות איך אתם יכולים לשדרג את היכולות שלכם. אז בואו נתחיל. יש לנו כאן תיבת טקסט עם קו מתאר, סטרוק, לאחר מכן נכנסנו, חתכנו, עשינו, בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. קודם כל בואו נעלים כאן את כל הסרגלים, שלנו כאן סרגלים, ונתחיל לעבוד. אני ארשום כאן איזשהו מלל, מומלץ לעשות את זה באמת על לבן, בלה בלה בלה, עשו קצת רווחים כדי שיהיה לכם תוכן, וממש ממש הרבה הרבה מלל, אפשר להעתיק את זה ולעשות את זה בצורה ממש טובה. ככה הרבה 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 מלל, אני עושה את זה פלוס מינוס כמו שעשיתי קודם, את זה מה שיצרתי כאן אני אקח אותו ואני אשכפל אותו, מספר פעמים, אפילו פעמיים זה נראה לי מספיק, ולאחר מכן מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים כאן קוטרול A, כדי למחוק את כל מה שיש מסביב, אני אומר לו כאן image וקרופ, קוטרול A במקלדת, ועד פה סיימנו את התרגיל, אנחנו רואים שזה וזה הם ביחד, אז מה שאני עושה, אני יכול להגיד לו פה Rasterize Type, שיהפוך את זה לפיקסלים רגילים, גם פה מכה שימני Rasterize Type, ואני אסמן את שניהם, אני אגיד לו כאן מכה שימני, אני אגיד לו כאן Merge Down, שיהיה מאוחד לשכבה התחתונה, שכל זה בעצם יהיה לי תבנית אחת. נוכל לראות שזה בעצם תבנית אחת פה. עד כאן אנחנו סיימנו את הנושא הראשון של המלל שהולך להיות בפנים, פה אני בא ואני רושם כאן מתחת, בואו נרשום כאן סולו, מומלץ לעשות את זה בפונט קצת שיראו את זה אדום של המשחק עכשיו, קוטרול T, נגדיל אותו קצת, לשים אותו כאן מעל הכל, עושה לו Enter ונרים את השכבה כלפי מעלה, שהיא תהיה למעלה. אז יש לנו את כל הסיפור הזה. עכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו רוצים לתחום את כל מה שיש מעבר. אז אני לוחץ כאן, לוחץ כאן קוטרול, מאוד מומלץ לא להזיז את מה שיש, את התיבת טקסט שלכם, במידה ואתם עושים את זה. אני חוזר ואומר, קוטרול כאן הקלקה, ואני סוגר כאן את העין, עומד על השכבה הזאת, ומה שנשאר לי לעשות זה להגיד לו כאן Select, ו-Inverse, ו-Delete. אז כבר נשארנו התוכן בגרפיקה. מה שאני הולך לעשות עכשיו זה קוטרול ו-D, ואני רוצה לתת כאן את הקו סטרוק שאנחנו ראינו שעשינו את זה פה, את הקו סטרוק הגדול, אז איך אנחנו עושים את זה? אם אני עומד על השכבה הזאת ואני אומר לה כאן edit stroke מפה, בוא ניתן לו נגיד סתם דוגמה אדום, או שאני הולך ועושה את זה מהשכבה של האפקטים fx וסטרוק, ויעשה לכם פעולה שאנחנו לא רוצים, הוא יעשה את הסטרוק הפנימי על כל הגרפיקה. לכן אנחנו צריכים ליצור תיחום, לכל הגרפיקה, אז שכבה הטקסט שלנו שמקודם הסרנו, אני לוחץ כאן קוטרול, ופותח שכבה חדשה, ועל השכבה החדשה שלנו אני עושה כאן edit וסטרוק, ניתן פה משהו קטן, לא 20-30, משהו כמו 5-6, ואני אבחר כאן צבע לבן, כדי למצוא את ההמשכיות שלו, ונוכל לראות שזה מה שקיבלנו בסוף, אפשר לתחום את זה גם כן, את כל האזור הזה, ולהגיד לו כאן image וקרופ, רק כדי שתוכלו לראות את כל מה שאנחנו עשינו. כמובן שתוכלו לשדרג את זה לסגנונות שונים, ועוד כל מיני דברים אחרים. מה שאני עושה עכשיו, אני חוזר אחורה בהיסטוריה, הרבה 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 קוטרול זדים, והפעם אני עושה את הכיוון של הטקסט שונה. אז איך שאני יכול לעשות את זה קוטרול T, אני יכול לסובב אותו, שים לי אותו פה נגיד, בואו ניקח אותו פה, עוד שיטה לעשות את הדבר הזה, ואני אעמוד כאן, את זה אני אזרוק, אני אעמוד כאן, אני אעשה לו כאן קוטרול J, אני אעשה לו קוטרול T ונסובב גם אותו, שים לנו אותו כאן, זה ממש פסטיבל של טקסטים, עוד פעם קוטרול J, עוד פעם קוטרול T, ניקח את כל זה ונכניס את זה לפה, עוד שיטה לעשות את מה שעשיתי, עוד פעם קוטרול J, קוטרול T, ונרים אותו קצת למעלה. אז בעצם יצרנו פה המון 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 תיבות טקסט. שוב פעם אני לוקח את תיבת הטקסט שלי לשיטה שנייה עכשיו, ושם אותה פה מתחת, ומחזיר את הבחירה,
עוד פעם, הבעיה שלנו שכל זה לא נמצא בשכבה אחת. לכן, אני יכול לסמן את כולם ביחד, ואני אומר לו כאן שיהיה לי בעצם קוטרול E, שכבה אחת, עומד על שכבת הטקסט, שוב פעם, קוטרול, לסגור את העין, לעמוד על זה, להגיד לו אינברס, אנחנו מקבלים את אותו הדבר, אבל הפעם בתוכן פנימי. שוב פעם אני לוחץ כאן קוטרול, על סולו, עומד, פותח שכבה חדשה, ואני עושה לו כאן אדיט סטרוק, פעם נלך על כיוון אחר, בוא ניתן לו אולי איזשהו צבע כזה בהיר, חמוד. ובזה הסתיים התרגיל. אתם מוזמנים לצפות באינספור טיפים, טריקים באתר של סולו עיצוב גרפי ללימודים אונליין, יש לכם מתחת לסרטון הזה קישור. כנסו, צפו ותשדרגו את כל מה שאנחנו מראים לכם. יש לכם שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי ללימודים אונליין, חפשו אותנו בגוגל או הקליקו בקישור שנמצא לכם מתחת. שבוע טוב, להתראות, ביי ביי.